שאיבת השומן הינה שיטה חדשה יחסית שפותחה על ידי דוקטור אילוז מצרפת בשנות ה-70. מאז עברו שאיבות השומן שינויים לא מעטים, בעיקר לאור העובדה שלמדנו יותר את מגבלות השיטה. שאיבת שומן לא מיועדת להיות תחליף להרזיה או לירידה במשקל. המטרה היא אחת, שינוי בפיזור השומני בגוף ועיצוב מתאר וצללית הגוף. הניתוח מתאים לגברים ונשים שהינם יציבים במשקלם ומבקשים לפתור בעיות של ריכוזי שומן מקומיים בגופם, בהם התרחשה הצטברות ועודפים של שומן. האזורים בהם ניתן לבצע שאיבת שומן רבים. החל מהסנטר, שיפולי החזה והזרועות, גב, מותניים, ישבן, ירכיים חיצוניים ופנימיים, ברכיים או קרסוליים. שאיבת השומן היא יעילה במיוחד במטופלים צעירים בעלי עור גמיש, שיכולתו להתכווץ במהירות לאחר הסרת השומן. קיימות מספר שיטות לביצוע שאיבת שומן, אולם השיטה המקובלת מבוססת על ביצוע מספר חתכים קטנים הממוקמים במקומות לא בולטים. הזלפה של תמיסה נוזלית, שמכילה בנוסף למי מלח גם חומרים מונעי דימום ומשככי כאבים. אנחנו מחדירים את הצינורית המחוברת למשאבת ואקום, שדרך אותם חתכים אנחנו מבצעים את שאיבת השומן באזור. אנחנו נוהגים להגביל את כמות השאיבה, והסיבה לכך ריבוי סיכונים המתרחשים בשאיבות של למעלה מ3.5 עד 4 ליטרים. ניתן לשלב את ניתוח שאיבת השומן גם עם ניתוחים נוספים. אבל צריכים לזכור ששאיבת השומן הוא לא הליך פשוט, הוא עלול לגרום להפרעה במאזן הנוזלים והמלחים בגוף, מכאן שלא רצוי לשלב ניתוחים גדולים וארוכים עם שאיבה גדולה. הניתוח לא מהווה תחליף להרזיה. הוא לא מתאים לאנשים שמנים, והוא גם לא מתאים לאנשים שהם כל הזמן עולים ויורדים במשקל שלהם. הניתוח יכול להתבצע בהרדמה כללית או מקומית, אורך בין שעה ל3 שעות, ובתום הפעולה הגוף נחבש במכוך לחץ. לעתים יצא המטופל לביתו באותו יום, ולעתים יידרש להישאר לאשפוז כיממה. משך ההחלמה מהניתוח נע בין שבוע ל10 ימים. מיד לאחר הניתוח, המטופל או המטופלת ישתמשו במכוך לחץ לפרק זמן של בין חודש ל3 חודשים. הם יוגבלו בפעילות פיזית במהלך השבועיים-3 שמיד לאחר הניתוח, ולאחר מכן בצורה הדרגתית יוכלו לחזור לפעילות שגרתית. ניתוח שאיבת השומן הוא אחד מהניתוחים השכיחים ביותר המתבצעים בישראל, ובדרך כלל שביעות הרצון של המטופלים גבוהה.